הקדמה קצרה. אדם אחד עובר ליד שדה ורואה משהו מאוד משונה. הוא רואה בן אדם חופר בו, בן אדם אחריו מגיע ומכסה את הבור. הוא מבין שמשהו פה לא תקין, הוא ניגש לחבר'ה האלה, הוא אומר להם, תגיד לי, מה אתם עושים? אין לכם מה לעשות? חופרים בורות, סוגרים בורות? הם אומרים לו, תשמע, דבר פשוט. אנחנו צוות של 3. אחד חופר, השני שם זרע והשלישי סוגר. היום, אז זה שאחראי לנטוע ולשים את הזרעים באדמה, בחר לא להגיע. וחשבנו לעצמנו, מה, נבזבז יום עבודה? אנחנו ממשיכים לעבוד כרגיל, אחד חופר, אחד סוגר. היום בשיעור אנחנו נדבר על אחד הנושאים המורכבים, שאין מי שלא אוהב לדבר עליהם, לדוש בהם, נושא המשמעות. כל אדם מחפש משמעות לחיים, עובד קשה לחפש משמעות לחיים. משבוע שעבר דיברנו על אושר, על שמחה. השבוע אנחנו נדבר על הנושא של חיפוש משמעות. ונבין בעצם שאנחנו כיהודים כנראה שיש לנו סיבה אחרת למה קמנו בבוקר, שהיא שונה מכל מיליארדי האנשים בעולם. אמנם אנחנו קמצוץ בבריאה, אבל יהודי שפוקח עיניים וקם מהמיטה בבוקר, כנראה שיש סיבה ומשמעות אחרת, שהיא שונה לגמרי מכל מה שאנחנו מכירים בעולם. עכשיו, הבעיה היא שעם הזכות הזאת לקום בבוקר באה מחויבות מאוד גדולה. עם הזכות של כל אחד מאיתנו לקום מהמיטה, לפקוח את עיניו ולהתחיל יום חדש, מגיעה מחויבות שלפעמים יכולה להרגיש כמו תיק מאוד מאוד כבד, משקל מאוד מאוד כבד על הכתפיים שלנו, שאנחנו לא מבינים מה למען השם רוצים מאיתנו. למה באמת צריך להיות עוד יום בעולם? ודאי שיש בעולם הזה הרבה דברים טובים, הרבה הנאות, הרבה דברים שאפשר ליהנות מהם, אבל גם בעולם הזה יש הרבה סבל. ולפעמים בן אדם מסיים את היום שלו, ולפני שהוא הולך לישון, הוא מסתכל רגע על היום ואומר, בשביל מה? קמתי בבוקר, הלכתי לעבודה, חזרתי בערב הביתה, ואני יודע שמחר אני הולך לעשות בדיוק את אותו הדבר, אז בשביל מה כל הרוטינה הזאת? או שאני אנצל את השנים הספורות שנותרו לי, ובוא נהנה מהחיים, בוא נקרא את העולם, ננצל כל רגע, בשביל מה להתחיל עכשיו להיכנס, מחויבויות, משפחה, עבודה, מאוד מאוד כובל, מביא איתו הרבה דאגות, בוא נחיה את החיים, מתי שנמות נמות, ונסיים את זה. זה מעניין, כי בדיוק בשבוע שעבר יש אדם מאוד עשיר, לא יודע אם שמעתם עליו, שהוא הוא השקיע בחייו מיליוני דולרים, בשביל לחיות לנצח. שמעתם על בריין ג'יימס, אני חושב קוראים לו. אדם עשיר גדול, מיליארדר, שהשקיע בלי סוף כסף, אבל לוקח 100 כדורים ביום, עשה את כל הבדיקות שבעולם, והוא עשה הכל בשביל להוכיח שהוא יכול, הוא פשוט הפך את עצמו לניסוי מדעי, שהוא יכול לשרוד לנצח. והוא השקיע בזה הכל בשביל לקבל עוד יום. באמת שמי שמסתכל עליו מהצד, הבן אדם סבל, הוא היה אוכל 4 שעות ביום, ואוכל תפריט מאוד מאוד מדוד, הכל בשביל לשרוד עוד עשור, עוד 2, והוא היה מתגאה ומספר, הנה, אני אמנם בן 48, אבל הגוף שלי הוא כמו בן 37, אני לא מדייק בדיוק במספרים, אבל זה הרעיון. הוא היה מאוד מפורסם, הוא התפרסם מאוד בזכות זה, ושבוע שעבר, לצערנו, גילה שיש לו מחלה אוטואימונית מאוד מאוד קשה, שהמערכת הפנימית שלו אוכלת את עצמה. ואתה שואל את עצמך, באמת, לא חרם? בזבזת עשרות שנים מהחיים שלך, מיליוני דולרים, בשביל לחיות עוד כמה שנים בעולם, בשביל מה? לחיות עוד כמה, באמת, בשביל מה? תהנה מהחיים, לך תאכל, לך תחגוג, תהנה, מה אתה צריך לשבת כל יום, ללכת לישון ב8 בערב, לאכול תפריט של ברוקולי וחסה, לך תהנה מהחיים. מתי שהקדוש ברוך הוא יחליט, שסיימת את הפרק שלך בעולם, סיימת את הפרק שלך בעולם. וזה באמת שאלה קשה, כי כולנו מחפשים משמעות. זה אדם שמצא משמעות בזה שהוא יאריך עוד 10 שנים, עוד 15 שנה, 20 שנה, לא יודע אם זה באמת כזה חשוב. סיימת, הגעת לעולם בגיל 80, יש אנשים שמגיעים לגיל 80, מסתכלים אחורה, אומרים, בואי, תראה, הספקתי הרבה, בניתי זה, הקמתי משפחה לתפארת. אבל באמת השאלה שנשאלת, היא מה המשמעות שלנו כיהודים? אז כמובן, מה התשובות הקלאסיות כיהודי? ללמוד תורה, לקיים מצוות, לעשות טוב, להיות בן אדם טוב, לגדל משפחה, כל אלה תשובות נכונות, מדויקות מאוד. אבל אף אחד מהדברים, כל הדברים האלה הם בגדר, לא יודע אם השערה זאת הגדרה, אבל כן בגדר של משהו שצריך ליבון. מאחורי כל התורה והמצוות והדברים הטובים שיש לנו כיהודים, יש איזשהו עומק, איזשהו בסיס שהוא המחייב
של תורה ומצוות וכל הדברים האלה. והיום בשיעור שלנו אנחנו נלמד מהו הבסיס המחייב שלנו כיהודים, נתמודד גם עם המורכבויות של הבסיס הזה, כי יש לזה הרבה מורכבויות, המון קושי ואתגר, אבל אני חושב שבסוף השיעור כל אחד יצא עם עוד איזושהי מחשבה, עוד איזושהי תפיסה שיכולה לקדם אותו בעולם. קודם כל, נתחיל משאלה פשוטה. כשאנחנו בוחנים מה התורה כותבת על משמעות החיים, מה התורה מגדירה לאדם שבשביל זה נבראת, התורה שמה דגש על דבר אחד, מעשה. מם עין סין ה', מעשה. לא המדרש עיקר אלא מעשה, המעשה הוא העיקר. זאת אומרת, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. למה הלימוד שלך גדול? כי הוא מביא לידי מעשה. זאת אומרת שבאיזשהו מקום, אם אנחנו מסתכלים במקורות היהודים שלנו, בספרות היהודית, אנחנו רואים שהתורה נותנת הגדרה פשוטה. אתה יודע למה נבראת? בשביל לעשות. למה אלוקים נתן לך עוד יום בעולם הזה? בשביל להתייגע, בשביל לעבוד, בשביל לקיים עוד מצווה. עכשיו, הדבר הזה מעלה שאלה מאוד קשה. ואנחנו נראה שאדמו"ר הזקן מתייחס לזה בדיוק במילים הראשונות של פרק למדי בספר התניא. למה התורה בוחרת לשים דגש על משהו שלכאורה כל אחד יכול לעשות? זאת אומרת, אם המעשה הוא העיקר, מה הייחודיות שלי עליך? אם אתה אומר לי שהמעשה, עליו אני שם את הדגש בשורה התחתונה, בעצם זה אומר שכשאני אכלתי כזית מצה, ואתה אכלת כזית מצה, שנינו עשינו בדיוק את אותו מעשה. אין שום ערך למי אני ומי אתה, למה הרקע שלי ומה הרקע שלך. זאת אומרת, אם הדגש הוא מעשה, זה מאוד מצמצם את העולם למשהו מאוד טכני. אתה אומר לי שכל החיים שלי צריכים לנוע על ציר המעשה, על הנחתי תפילין בבוקר, יפה מאוד, אבל האם יכול להיות שכל החיים שלנו מתרכזים בזה של הנחתי תפילין, לא הנחתי תפילין, ואם הנחתי תפילין, אני אולי בן אדם שעשה הכנה להנחת תפילין הזאת, ואתה בן אדם שישבת 3 שעות לפני ההכנה להנחת תפילין, והתכוננת וחשבת, מה, אתה יכול להגיד שהנחת תפילין שלי ושלך הם זהות? אתה מאוד מרדד, ואם כן אלוקים, תייצר 10 אנשים שיעשו מעשה, וזהו, בשביל מה אתה צריך כל כך הרבה אנשים בעולם שיעשו את אותו מעשה, את אותו דבר בדיוק, אם אתה שם דגש על המעשה, לכאורה, אלוקים אמור להגיד, אני שם דגש על הלב. תראה לי כמה התייגעת, תראה לי כמה כיוונת, תראה לי כמה הבאת את עצמך לשולחן, כמה השתמשת בכלים שנתתי לך בשביל לעשות את המעשה. הרי תיקחו דוגמה פשוטה, בן אדם נמצא בברית המועצות בתקופה קשה, אין לו איך להשיג מצה. הוא עובד קשה, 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 ואין לו להשיג מצה, והוא באמת מתייגע, מוכן למות בשביל זה, ולא ישיג מצה. ולעומת זאת, בן אדם אחר גר באשדוד, אבא שלו דוחף לו חתיכת מצה לפה, אם מסתכלים על הנתונים היבשים, זה עשה מצווה, וזה לא עשה מצווה. היהודי בברית המועצות שעשה במסירות נפש גדולה, אבל לא הכניס את הכזית מצה לפה, לא עשה כלום. אתה שואל, מה? איפה ההיגיון? יש פה בן אדם שבאמת היה מוכן לאכול מצה, יהודי באשדוד לא עשה שום דבר בשביל זה. הפוך, גם באשדוד אבא שלו דחף לו חתיכת מצה לפה. אתה יכול להגיד שהיהודי הזה מתעלה על אותו יהודי שעשה מאמץ כביר בניסיון להשיג מצה, בגלל שהדגש הוא על מעשה? בוא נקרא את זה במילים. מי שמכיר את ספר התניא יודע שספר התניא מבוסס על פסוק אחד, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. שואל אדמו"ר הזקן, והנה, לתוספת ביאור תיבת לעשותו. אומר אדמו"ר הזקן, אני רוצה להבין מה פירוש המילה לעשותו. מה זה לעשותו? איך יכול להיות שהלעשותו תופס כזה מקום? הרי לעשותו זה החלק הכי קל. הבלבבך זה חלק מאוד קשה. לייצר משהו פנימי בלב, מעשה קלה קלות. אתה יכול להניח תפילין, באמת, 1.5 דקות, סיימת את הדבר הזה, זהו. עשית טובה לחבדניק שעצר אותך ברחוב, סיימת את הסיפור. האם זאת היהדות? היהדות היא כזה דבר רדוד, ושטחי, שמתמקדים בסוף במישהו ששם 1.5 דקות תפילין, ולא במישהו שישב והכין את עצמו 4 שעות. סופר פעם על בעל התניא, שהגיע להתארח אצל האדם עשיר גדול. המארח הבין שיש לו הזדמנות פז לשבת עם בעל התניא בבית שלו, זה לא דבר פשוט. הוא אמר לבעל התניא, אני רוצה לפתוח איתך נושא אישי. הוא אמר לבעל התניא, תראה, אני עשיר, אדם עשיר. אני מארח בלי סוף אנשים, חלק צדקה, אדם נדיב מאוד. אבל יש לי בעיה, אני מרגיש שאני עושה הכל בשביל אינטרס. הוא אמר לו את האמת, הוא אמר לו, אני מרגיש שהפרסומת והכבוד, וזה שפורסים לי שטיח, זה מה שעושה לי את זה. לא מעניין אותי שיהודי יאכל. מעניין אותי שיגידו לי כל הכבוד לך. אז הוא שאל, אולי באמת הגיע הזמן להפסיק. בשביל מה? בשביל מה זה טוב? אם הכל אני עושה בשביל אינטרס, שאל אותו בעל התניא בחוכמתו, משפט אחד. הוא אמר לו, אבל אני בסוף נהיה שבע.
נכון, אתה צודק. כל מה שאתה עושה זה בשביל אינטרס. שורה תחתונה, העני הזה, שהיה רעב והוא לא אכל כל היום, עכשיו הוא לא רעב. הבעיה שלך היא בעיה, נטפל בה. בשורה התחתונה, בעולם המעשה, בעל התניא מתחבר בעצם למילה לעשותו, אותו יהודי שהיה רעב, אותו אדם שהיה רעב, היה זקוק ללחם, קיבל את הלחם שלו. כתוב, הקנאה, התאווה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. שמעתי פעם פירוש יפה על זה, שקנאה, תאווה וכבוד, זה בעצם מסמל 3 תקופות מרכזיות בחיי האדם. ילד שנולד, מה מניע הכי גדול שלו? הקנאה. הקנאה זה הדבר שמטריף אותו. הוא רואה אצל החבר שלו משחק חדש, הרי על זה בנויים, ברוך השם, הרבה יהודים מתפרנסים מטרנדים. הוא רואה שלחבר שלו הגיע, אתה מיושן ויטלי, זה כבר מזמן לא ספינר. הוא רואה אצל החבר שלו מצעצוע, הוא ישגע את ההורים שלו, יוציא להם תמיץ, להוציא 200 שקל על חפץ, שתוך שבוע, גג שבועיים, לא מחזיק מעמד. גם את זה ראיתי בסין, ראיתי את המכונה, מאחורי כל התעשייה הזאת. אתה פשוט רואה איך הם מייצרים מוצר, שבסין עולה 1.5 גרוש, מביאים אותו לישראל, קופץ לו המחיר ל-200 שקל, ותוך שבוע המוצר הזה חסר משמעות. אז הקנאה זה המניע הכי חזק. כשאדם מתבגר, זה כבר קצת משתנה, זה פחות הקנאה, התאווה. התאווה זה המניע הכי חזק של האדם. וככל שאדם מתבגר, התאווה נחלשת. מה נשאר לו? הכבוד. כשאדם מתבגר, הכבוד זה המניע החזק ביותר של האדם. אומרת המשנה, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, זאת אומרת שהקנאה, התאווה והכבוד מסמלת את 3 הפרקים בחיי האדם, ובסוף בשורה התחתונה, שלושתם זהים. זאת אומרת, האדם המבוגר שיגיד, אני לא מקנא כמו ילד, אתה מתמודד עם בעיה אחרת, התאווה היא לא פחות חמורה מזה. והכבוד שמגיע לך לעת זקנה, שהוא באמת מגיע לך בצדק, הוא גם לא פחות חמור מהקנאה והתאווה של הילד הקטן. זאת אומרת, לפני שאתה מזלזל בילד, תבין שגם אתה, יש לך את התיק שלך. מסופר אפילו על הבעל שם טוב, שרגע לפני פטירתו, המילים שהוא אמר זה היה מילים מספר תהילים. אל תביאני רגל גאווה. בעל שם טוב, לפני הפטירה שלו, מה המשפט שהוא אומר אל תביאני רגל גאווה? למה? כי בסוף, היצר שלנו, מה שבתוכנו, כל פעם הוא מחליף תלבושת. זה יכול להיות או קנאה, או תאווה, או כבוד. אבל הוא לעולם לא עוזב אותנו. אומר בעל התניא, אם אני רוצה להבין מה היתרון של המעשה על פני כל דבר אחר בעולם, שעליו אלוקים שם את הפוקוס הכי חזק, צריך לחזור קצת אחורה לשאלה יותר עמוקה. השאלה יותר עמוקה היא, למה הגענו לעולם? למה הגענו לעולם? אם אנחנו שואלים את עצמנו רגע, הרי יש 2 דברים שאדם לא מחליט עליהם. מתי הוא נולד? ומתי הוא מת. שאר הדברים אתה יכול להרגיש מאוד מאוד חזק, הנה החלטתי, פתחתי עסק, הנה החלטתי, הקמתי משפחה. על מתי אתה נולד, זה אפילו פחות ממתי אתה מת, או מתי אתה מת, יש לך עוד איזושהי בחירה. אבל על מתי אתה נולד, שזה הדבר הכי חשוב בחיים, אתה נטול בחירה לחלוטין. שום בחירה יש לך, אף אחד לא שואל אותך למי נולדת, לאיזה משפחה, לאיזה אבא, לאיזה אמא, לכלום. ואתה שואל את עצמך, למה? למה אף אחד לא שואל אותי? אתם יודעים, עד כדי כך כתוב, שהנשמה שהיא למעלה כל כך טוב לה, שבגלל זה אנחנו עושים ברית בגיל 8 ימים. למה עושים ברית בגיל 8 ימים? יש הרבה פירושים לדבר. אחד מהפירושים הוא שהנשמה שיורדת לעולם הזה פשוט יושבת 7. 7 ימים, הנשמה שיורדת לעולם יושבת 7 על זה שהיא ירדה מהמקום הכי טוב שיש. הנשמה יורדת לעולם הזה 7 ימים, יושבת 7, עצובה, אחרי 7 ימים שניחמנו את התינוק, מגיע גיל 8 ימים עושים לו ברית. לכן בקהילות אשכנז נהוג לאכול בשולם זוכר, זה האירוע שעושים בשבת הראשונה, שאחרי הלידה של הבן, נהגים לאכול ארבס, שזה גרגירי חומוס, מאכל עגול. מתי אוכלים מאכלים עגולים? באבלות. למה? כי באמת הנשמה היא עכשיו במשבר. הנשמה במשבר, היא יורדת לעולם הזה, לעולם כל כך מלא בבעיות, לעולם שכל כך מלא ביצרים, כל כך מלא בתאוות, בקנאה, תאווה וכבוד, ואף אחד לא שואל אותה, הוא נותן לה את האופציה לבחור בזה. אני לא מדבר על זה שאתה לא בוחר איזה משפחה אתה נולד, אני לא מדבר על זה שאתה לא בוחר באיזה בית לגדול. קודם כל, עצם הירידה, גם אם אתה יורד לבית הכי טוב שיש. תמיד, גם הבית הכי טוב שיש, יהיה פחות ממה שיש לנשמה למעלה. למה אף אחד לא שואל אותי את השאלה הכי חשובה? ובעצם, השאלה הזאת יכולה להוביל את האדם להגיד, אוקיי, לא ביקשתי לבוא לעולם, אני לא בחרתי בזה, אז תעזוב אותי.
אתה לא התייעצת איתי לפני, לא אמרת לי, תשמע, אני נותן לך אופציה, או שאתה רוצה לרדת לעולם, אתה לא רוצה לרדת לעולם. לא בחרת אותי, אל תבוא לי בתלונות, אתה הבאת אותי פה לעולם הזה, שמת אותי בעולם שמלא פיתויים ותאוות, שחרר. נפרדו דרכי, זהו, אני עכשיו פה, צריך להתמודד עם מה שיש, אתה מקבל את הסחורה, זהו. למה הנשמה שלנו ירדה לעולם? ובעצם, אנחנו כל בוקר אומרים בברכות השחר, אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי, אתה ברתה, אתה יצרת, וכל משפט, כל מילה שאתה אומר, אתה רק מבין לאיזה ברוך הורדת את הנשמה. היא טהורה, היא חלק אלוקה ממעל ממש, ולמרות זה שהנשמה כל כך גבוהה, לאיפה הורדת אותה? למקום הכי נמוך שיש. על מה ולמה? ואם נסתכל בעולם שלנו, גם אם אתה אדם שלם, הרי למה מושקע רוב היום שלך? בגוף או בנשמה? בגוף. שליש מהחיים שלך אתה ישן, עוד שליש מהחיים שלך מתחלק באכילה, שתייה ושאר ענייני עולם, שאר צרכים, ובשליש האחרון גם ממנו, אם אתה מבודד את האחוזים שנותרו לנשמה, שמקבל לתשומת לב ב-80-90 שנה שלה בעולם, עכשיו זה, גם אם אתה בן אדם מושלם, אתה בן אדם צדיק, אתה חייב לישון, אתה חייב לאכול, אתה חייב לשתות, כל הזמן הזה הנשמה לא מקבלת שום יחס. אז בשביל מה הסבל הזה? בשביל מה הסבל הזה? ואחרי זה גם אומרים לך, אתה גם תענש או תקבל שכר על מה שעשית לעולם במצב שלא בחרת אותו. אומר אדמו"ר הזקן, שבעצם השאלה הזאת היא שאלה, אגב, אני פותח סוגריים, בגמרא באמת יש את השאלה הזאת, האם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו לאדם שלא נברא. מה מסכם את הגמרא? נוח לו לאדם שלא נברא. אומרת הגמרא בצורה מפורשת, היהודי, טוב היה שנשמתו לא יורדת לעולם. זאת אומרת, באיזשהו מקום, שהנשמה נפרדת מהעולם הזה, זה היום החג הכי גדול שיש. כי הנשמה באמת חוזרת למקום הכי שלם, הכי טוב, הכי רגוע. אז למה? על מה ולמה הנשמה ירדה פה לעולם שלנו? כל אדם מחפש בסוף לעשות איזשהו תהליך. נשמה שיורדת לעולם הזה, מחפשת בסוף להעביר את האדם איזשהו מסע, שמתחיל ביום לידתו ונגמר ביום פטירתו. המסע הזה אמור בסוף להוביל אותנו לאיזשהו סוף. למשל, דוגמה, אדם הולך לאוניברסיטה, לומד במשך כמה שנים, בסוף מסיים, מקבל את התעודה הנחשפת. מרגע שקיבלת את התעודה, סיימת, קיבלת תעודה. האם החיים שלנו בנויים ככה? האם יש יום אחד בחיים שאתה יכול להגיד, אוקיי, סיימתי את התיקונים שלי פה בעולם, קיבלתי את התעודה, מעכשיו אני יכול להתחיל לחיות. הרי אנחנו בדרך כלל בנויים על זה, רק עוד, תן לי עוד חודשיים, אני מסיים את זה ואת זה, ואז אני אוכל לשבת ללמוד. כל פעם שאני לומד עם יהודי, הוא אומר לי, תשמע, אני רק חותם את העסקה, וזהו, נגמרו לי הטרדות בחיים, אני עכשיו פנוי, יש לי את כל היום. אנחנו יודעים שזה לא ככה. יודעים שלעולם זה לא ככה. שהשלמות הזאת, הסוף הזה שאתה רוצה להגיע אליו, אתה לא מגיע אליו. יותר מזה, מי שלמד את פרק י"ב בספר התניא, והבין מהו הבינוני, אדמו"ר הזקן ממש מכניס אותך לדיכאון. הוא אומר לך, תשמע, את השלמות הזאת של צדיק, שכח מזה. זה לא יקרה. בגלגול הזה זה לא יקרה. אתה כל החיים שלך תהיה בינוני במרדף, במלחמה, במאבק שבסוף לא מוביל לכלום. אתה שואל את עצמך, בשביל מה? זה מאוד מייאש, נדרש ממני לייצר בתוכי כוחות נפש עזים בשביל להתמודד עם אתגר שלא נגמר. תחשבו על זה שאתה במרוץ שלא נגמר, וזה לא שלא מספרים לך מראש. אומרים לך מיום לידתך שאתה נולדת להיות בינוני, ואתה לעולם תישאר בינוני. השלמות שבבינוניות. אז אם אין סוף למלחמה ואין סוף למאבק, זה דבר שיכול להפוך את האדם לייאוש עצום. היה פעם, יש משל מפורסם על מלך שהגיע פעם לשדה, והוא רואה את העיקר עומד במשך שעות בשמש עם המגל וקוצר חיטים. הוא אומר לו, תקשיב, במקום שאתה תבוא ותתאמץ, תבוא אליי הביתה, לארמון, אני מבקש ממך בוא תעבוד במזגן, בתנאים טובים, תעבוד אצלי, תעשה את אותה תנועה שאתה עושה בשדה, שאתה קוצר עם המגל, תבוא תעשה אצלי בבית, ואני משלם לך פי 2. הוא מבסוט, איזה יופי, נפטרתי מהעבודה הזאת, עבודה קשוחה, לעבוד בשמש הקופחת כל היום, הוא מגיע לבית של המלך ומתחיל לעשות את התנועה של קצירת חיטים עם מגל. אחרי יום, יומיים, 3, הוא אומר למלך, נשבר לי. אני לא יכול, התנועה הזאת, אני צריך להרגיש שאני עושה משהו. נכון, משנה לי פי 2, אבל לקצור ולקצור, אם אני לא מרגיש שאני קצרתי פה חיטים, אם אין תוצאה בסוף, לא שווה לי הפי 2 האלה. הרי אני בטוח שכל אדם אחרי קצת מחשבה, הם יגידו לו, תשמע, אני נותן לך כל חודש 40,000 שקל. אני מבקש ממך רק לשבת בבית ולא לעשות כלום.
אין אדם אחד בעולם שישרוד יותר מכמה חודשים. אין דבר כזה. אם יש דבר כזה, כנראה שהוא צריך להישלח לאיזושהי בדיקה, כי משהו לא תקין במערכת. אדם שאין לו מאמץ והגיעה, ובסוף הוא מקבל איזשהו סוף, איזשהו תהליך, זה תהליך שהוא מאוד מייאש אותך. והחיים שלנו בעולם הזה בנויים על תהליך אחד ארוך, שמתחיל מלידתך ונגמר בפטירתך, ויותר מזה, הילד בטוח שכשהוא יתבגר ייפתרו לו כל הבעיות בחיים. כי הוא בטוח שלעבור מבחן במתמטיקה זה הדבר הכי קשה בעולם. ואבא ואמא לא מבינים כמה קשה לעבור מבחן במתמטיקה. אין להם מושג אפילו. ונער מתבגר בטוח שלעבור את אתגרי ההתבגרות, האתגר הכי קשה בחיים. ואתה מסתכל עליו כאבא ואומר לו, חמודי, אתה עוד לא התחלת. אתה עוד לא התחלת. ואתה מבין שאתה נכנס לאיזשהו לופ שלא מסתיים, שלא נגמר לעולם. ואתה שואל את עצמך את השאלה, שאלה מכוון אדמו"ר הזקן בפרק ל"ה, וזו שאלה שתסתיים רק בעוד 2 פרקים. לשם מה? לשם מה האדם עובר את כל התהליך הזה, אם בסוף, את הסוף של זה הוא לא יראה, הוא לא יזכה לראות בעיניים, ואת הפירות הוא יראה בעולם הבא כנראה. בעולם שלנו, במסע הזה, בפרוזדור הזה שהוא צריך לעבור, הוא לא יראה את הסוף למסע שלו. תמיד הדאגות מתחלפות במשהו אחר. נכון, נכון. זאת אומרת, בינוני זה אדם שלא, הצדיק למשל, הוא הצליח לעקור את הרע. דוד המלך אומר, וליבי חלל בקרבי, איזה יופי. הוא הגיע למצב שהיה לו יצר הרע, סיים את הסיפור, יש לו וי. הוא מסמן לעצמו וי, שם תעודה על הקיר, אין לי יצר הרע. אנחנו הבינונים שנתקענו עם יצר הרע, אכלנו אותה. אכלנו אותה לכל החיים, כי לעולם, לא יגידו לנו סוף. זהו, סיימת, אין לך, מחר בבוקר אתה קם, דלוק, תפילה, מקווה, תורה כל היום. זהו, אין מציאות כזאת. ומי שמוכר מציאות כזאת, הוא טועה. בלשון המעטה. אומר אדמו"ר הזקן, בואו תראו את זה במילים של בעל התניא. וגם להבין מעט מזער, כך אדמו"ר הזקן אומר. תכלית בריאת הבינונים וירידת נשמותיהם לעולם הזה. להתלבש בנפש הבהמית שמקליפה וסתרחה. אני רוצה שתסביר לי למה. מאחר שלא יוכלו לשלחה כל ימיהם, בגלל שאתה לא תצליח לעולם להשתחרר מהעול של אותה נפש בהמית, ולדחותה ממקומה שבחלל השמאלי, שבלב שלא יעלו ממנה ערעורים אל המוח, כי מהותה ועצמותה של הנפש הבהמית שבקליפה, היא בתוקפה ובגבורתה אצלם כתולדתה. לא משנה מה עשית בחיים, היצר הרע אצלך נשאר בדיוק, אבל בדיוק באותה עוצמה כמו בהתחלה, רק שלבושי אינם מתלבשים בגופם. אדמו"ר הזקן אמר לך בפרק י"ב בספר התניא, עזוב אותך, את הנפש שלך אתה לא תצליח לשנות. על מה תעבוד? על הלבושים. מה הם הלבושים? מחשבה, דיבור ומעשה. זאת אומרת, אתה תצליח לשנות את עצמך רק ברובד החיצוני של החיצוני. בלשלוט בעצמך, הנה, לא עשיתי עבירה, יופי, כל הכבוד. בלשלוח בדיבור שלא אמרת לשון הרע, אבל שנייה אחר כך אתה תחזור ללשון הרע. במחשבה לא טובה, ששנייה אחר כך אתה תחשוב מחשבה טובה. ואם כן, שואל אדמו"ר הזקן, למה זה ירדו נשמותיהם לעולם הזה ליגל עריק? חס ושלום. להילחם כל ימים עם היצר ולא יאכלו לו, זה נקרא לטחון מים. הנשמה שלך יורדת לעולם הזה לשם מה? ובעצם זה אחד השאלות הכי חשובות שיש. כי אחרי שאתה לומד את כל מה שאדמו"ר הזקן מסביר בספר התניא, ואת כל העצות שהוא נתן לנו להתמודד עם עצבות, ואת כל הכלים שהוא נתן לנו להתמודד עם להבין את מהות הבינוני, נשארנו עם השאלה הכי קשה מכולם. הסברת לי כמה מסובך המצב שלי, אבל לא הסברת לי לשם מה. אולי עדיף לגמור את הסיפור בלילה אחד, וסיימת עם זה, זהו. להשתחרר מהעול. תן לי להיות בגן עדן. ספרים פעם על גנב שנכנס לבית של איזה רב, פרץ לו לבית. כל הבית ישן והרב ער. והרב פתאום לומד תורה ומרים את העיניים מהספר, רואה את הגנב שלו, את הגנב החמוד הזה נכנס לו לבית, הוא מתחיל לרוקן דברים. הוא ניגש לגנב ואומר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, מצטער כבוד הרב, אני לא באתי לגעת חס ושלום, יש לי רק שאלה, זהו, שאלה ואני יוצא. אומר לו הרב, נו בבקשה, תשאל. הרב, איך יוצאים מפה? השאלה שלנו, איך יוצאים מפה? איך מסיימים את השליחות שלנו בעולם הזה, בהבנה שאנחנו טובים, ויותר מזה, מה הם העוגנים שבמהלך החיים ייתנו לנו איזושהי רגיעה לדעת שמשהו כן עשינו. שינוי כן עשינו. ועכשיו תדעו משהו. הדבר הכי מטורף בדבר הזה, שזה לא משנה אם אתה צדיק גדול או איש פשוט. האתגר הוא זה אצל כולם. זאת אומרת, אדם שחוזר בתשובה, שעושה דבר גדול, לא נפתרות לו הבעיות שהוא חוזר בתשובה. וזה אחד מהדברים שהכי מתסכלים, יהודים
שעושים תהליך עם עצמם, שמקריבים הרבה מהחיים שלהם, בשביל להפוך ולהיות משהו, ואז פתאום שמגיעים לאותו קצה ההר, פתאום מרגישים שלא נפתרו להם הבעיות, ולפעמים האמת היא שהחיים רק מסתבכים. ואז הוא תמיד מגיע לכם השאלה, אבל מה, הנה, אז זהו, סיימתי, מחקתי את היצר הרע שלי. ואתה צריך להגיד לו, לא. אתה חושב שעשית שינוי מאוד גדול בחיים, אבל האתגרים שלך לא נגמרו. עוד לא הגעת לסוף. יש נשמות שבעולם הזה יורדות לכמה שעות, לצערנו הרב יש תינוקות שנולדים, ונפטרים אחרי כמה שעות או כמה ימים. וכתוב בספרים שתינוקות כאלה זה ילדים שנולדו, בשביל לבצע איזשהו תיקון קטן, 3-4 שעות בעולם, עשה את התיקון לנשמה וסיים את התפקיד שלה. הנשמה סיימה את התפקיד שלה. אבל בן אדם, כמו, אנחנו ברוך השם, עוד יום ועוד יום, חיים, מתפללים לבריאות, מתפללים לעוד יום בחיים, בן אדם ייתן הכל בחיים שלו בשביל לזכות בעוד שנה של חיים. למה? בשביל מה? אבל בסוף הבנו את השאלה טוב, הבנו שיש איזשהו משהו באג במערכת, שמסתבר שהוא לא באג, הוא פיצ'ר. זה לא משהו שיש תקלה ואתה לא מצליח לתקן את עצמך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ככה, שאתה לעולם לא תסיים את המלאכה שלך. ויותר מזה, אם נגדיל, נעלה עוד טיפה למעלה, נגלה שלא רק אני לא סיימתי את העבודה שלי, אלא בעצם כל הדורות, מאדם הראשון עד היום, אנחנו עדיין באותה משימה. אנחנו עדיין מתמודדים עם אותם אתגרים, עם אותו עולם, אתה קורא את הסיפורים בתנ"ך, אתה פתאום מוצא השקה בין האתגרים שעמדו ליהודים בהר סיני, או במדבר, או בארץ ישראל, לסיפורים שקורים היום, ואתה אומר, מה, 2000 שנה לא עשינו שום תהליך? לא זזנו לשום מקום, לא התקדמנו? דורות, העולם מתקדם, רץ בקצב מטורף. טכנולוגיה, תעשייה, וביצרים שלנו, בדבר הפנימי שלנו, נשארנו בדיוק אותו דבר כמו לפני אלפי שנים. בדיוק אותה מערכת. זה גם התשובה למי ששואל אם התורה מיושנת. התורה לא מיושנת, אתה זה שמיושן. אתה זה שנשארת עם אותם בעיות שהתורה סיפרה לך עליהם לפני אלפי שנים. אתה, המערכת שלך לא השתנתה. אתה חושב שהעולם השתנה. אם אתה תבחן את עצמך פנימה, אתה תראה שאתה ממש יצור מיושן. מתמודד, שום מודרניזציה לא עוברת על הגוף שלה. אז בשביל להבין את התשובה לכל השאלה הזאת, השאלה המאוד קשה הזאת, בעל התניא נכנס ונותן איזשהו בסיס שעליו הוא יבנה את המגדל. מה הבסיס? מביא בעל התניא דברי הזוהר. הזוהר מדמה את הגוף שלנו עם הנשמה והמצוות שיהודים מקיים לנר. בנר יש 3 מרכיבים. פתילה, להבה ושמן. שמן או פרפים או לא משנה מה שזה יהיה, חומר בעירה. עכשיו, אם אתם זוכרים איזו דוגמה מהמרכבה שבוע שעבר, במשל הנר יכול להיות לי המון שמן, אבל אם אין פתילה, האש לא תתפס בשמן בצורה טובה. יכול להיות לי להבה, אבל אם לא יהיה משהו שיחזיק אותה, שהיא פתילה, הלהבה לא תדלק, ויכול להיות שמן ופתילה, אבל בלי להבה, הנר לא הגיע למיצוי שלו. אבל, אם אני בוחן לעומק יותר, מתוך כל החלקים בנר, החלק הכי גשמי, הכי מגושם, הכי גס, זה החלק של השמן. אומר אדמו"ר הזקן, שבעצם, החלק הכי גס זה הפתילה, והשמן זה החלק שמתקלה ונעלם. הפתילה בסוף היא זאת שנשארת. השמן עצמו זה דבר שמתקלה ובאיזשהו מקום מתעלה כתוצאה מהלהבה. עכשיו, אומר הזוהר הקדוש, שהיהודי בנוי מאותו דבר. הגוף שלנו זה הפתילה. הלהבה זה השכינה. והשמן אלה המצוות והמעשים טובים שיהודי עושה בעולם הזה. עכשיו, אומר אדמו"ר הזקן, כתוב, החכם עיניו בראשו. מה משמעות הפסוק הזה לפי פירושו של בעל התניא? החכם עיניו בראשו, זה אומר שהחכם עיניו בראשו, הוא יודע שאת הנר הפנימי, אני תמיד צריך לדאוג לתחזוקה שלו. אני תמיד צריך לדאוג לחומר בעירה, שזה מצוות ומעשים טובים, בשביל שאני אוכל, שהלהבה תמשיך לדלוק, בשביל שהשכינה תישאר מחוברת לפתילה, אני חייב לדאוג למשהו שתמיד, תמיד, תמיד יתחזק ויעריך המצוות, יתחזק ויעריך את הלהבה שתמשיך לדלוק עוד יום ועוד יום ועוד יום. השמן, בדיוק. אגב, ומביא אדמו"ר הזקן שזה אחד מהסיבות שיהודי שם כיפה על הראש. למה יהודי שם כיפה על הראש? יהודי שם כיפה על הראש כי השכינה היא באמת נמצאת על הראש של היהודי. כמו מבנה הנר. הגוף שלי
זה הפתילה, שבסוף מבוססת על מצוות ומעשים טובים, והלהבה, השכינה, היא משהו שדולק, ולכן יהודי מכסה את ראשו. אומר אדמו"ר הזקן, אתה רוצה להבין למה מעשה הוא הדבר שאני שם עליו דגש יותר מהכל? כי המעשה הוא זה שמאפשר לשכינה לשכון ולשרות בך. למה? אנחנו נבין עוד רגע. אבל כעיקרון, לפני שאנחנו נקרא את התשובה מבפנים, אני נותן לכם את התשובה מלמעלה. השמן, המעשה, הדגש על המצוות המעשיות, זה מה שמאפשר את השראת השכינה עליך. ואומר אדמו"ר הזקן יותר מזה. אתה צריך להפסיק להסתכל על החיים שלך כמסע אחד ארוך. תתחיל להסתכל על החיים שלך בנקודות קטנות, בחלקים קטנים, בתובנה שהניצחון הוא לא ניצחון של נוקאוט, אלא זה לנצח כל רגע ורגע מחדש. ואם אתה משנה את התפיסה שלך, ומבין שהחיים שלך זה לא ניצחון אחד, אלא זה ניצחונות קטנים, הרבה יותר קל לך להסתכל רגע על סך הכל, על הכף מאזניים, ולהסתכל, בוא'נה, יש לי הרבה ניצחונות. יש לי המון ניצחונות קטנים בסל שלי. לא אחד, לא שתיים, לא שלוש, לא ארבע. בואו נראה את זה במילים של בעל התניא. קודם כל, תסתכלו את המילים שאומר בעל התניא, ותהי זאת נחמתם לנחמם בכפליים לתושייה. אמרנו על אותו תינוק שצריך לנחם אותו אחרי 7 ימים, אומר בעל התניא, אני בא לנחם את אותו יהודי שחושב שהוא טוחן מים. לשמח ליבם בהשם השוכן איתם בתוך תורתם ודאבותתם. והוא בהקדים לשון הענוקה, שמובא בזוהר הקדוש על הפסוק חכם עיניו בראשו. מביא הזוהר, שימו לב למילים של הזוהר, וחיבן אתר עינוי דברנש, באיזה מקום נמצאים העיניים של האדם, אלא קרא הכי ודאי, לא יאך ברנש בגילוי הדרשע 400, מה איתיימה? דשכינתא שריה על רשע. וכל חכם אינו יומי לבראש העינון, והוא דשריה וקיימה על רשע. זאת אומרת, הראש שלי הוא זה שמחזיק את השכינה, ובגלל שהראש שלי הוא זה שמחזיק את השנייה, אותו צדיק, עסוק בלתחזק תמיד את הנר, שיהיה מספיק שמן. ממשיך אדמו"ר הזקן ואומר, וכד אינו יתאמן לנדע, דהו נאור הדליק על רשע, יצטרך למישרה. אדם יודע שבשביל שהנר ימשיך לדלוק, בשביל שהלהבה היפה הזאת תמשיך לבעור, אני חייב להרכיב לה שמן. בגין גופה דברנש אי ופתילה ונאור ההדליק לילה, ושלמה מלכה צווח ואמר, שמן על ראשך לא יחסר. שלמה המלך אומר, שמן על ראשך לא יחסר. מה הכוונה? דהנאורה דבראש היצטך למישך ואינון אבדן טבן. ועל דה חכם עיניו בראשו, עד כאן לשונו. מסיים הזוהר ואומר, יהודי צריך להבין את תהליך החיים. תהליך החיים הוא שאתה בנוי מכמה חלקים. היהודי צריך לדאוג לתחזוקה שוטפת של השכינה על ראשו. הגוף שלך זה בעצם מה שמחזיק את השכינה, לכן קודם כל, אל תזלזל בגוף. תדע לך שאילולא שתדאג לגוף, אילולא הפתילה, לא יהיה מקום ללהבה לבעור. אבל, אם הפתילה לא תהיה טבולה עמוק בשמן, הפתילה תתקלה ברגע. הפתילה היא לא נשרפת, למה? זה מעניין שאתה מסתכל על נר. אם תשים פתילה ותיתן לה לדלוק, הפתילה תתקלה עד הסוף. כשהפתילה טבולה בשמן, היא נשמרת שעות, ימים, שנים לפעמים. יש נרות שדולקים שנה שלמה, ואתה רואה את הפתילה עדיין עומדת על מקומה. למה? כי הפתילה עטופה במשהו. המעשה הוא עוטף את הפתילה ומספק לה שכבת הגנה, שנכון, אתה כולה פתילה, ואתה כולה מחזיק להבה. אבל בסוף, הלהבה לא יכולה להסתדר בלעדיך. אומר אדמו"ר הזה, יש סיפור על בעל התניא, שכשהוא היה במאסר, הרבה מהשרים והשוטרים הרוסים מאוד אהבו לבוא ולהתייעץ עם בעל התניא, כי הוא היה אדם חכם. פעם אחד מהקצינים, הגיע לבעל התניא ושאל אותו, יש לי שאלה. כשהאדם הראשון היה אחרי חטא עץ הדעת, מספרת התורה שהקדוש ברוך הוא שאל, אייכה. שאל הקצין הרוסי את הבעל התניא, מה, והקדוש ברוך הוא לא יודע, וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה נמצא האדם הראשון, שהוא צריך לשאול אייכה? אמר לו בעל התניא, אייכה זה לא שאלה של מיקום גיאוגרפי. השאלה אייכה היא איפה אתה נמצא. זאת אומרת, אומר בעל התניא ליהודי, הרבה פעמים אנחנו עסוקים במסביב.
ואם נבין רגע את מהות החיים, שבעל התניא רק עכשיו התחיל את הצעד הראשון, כי פרק למדי זה פרק שנבנה, ופרק למדו ופרק למדז מגיעים לשיא. אני מספר לכם שבפרקים הבאים אתם תקבלו את התשובה השלמה, לא היום. אבל אם יהודי מבין שהנר שלו הוא זקוק תמיד, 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 לאיזושהי תחזוקה שוטפת, תחזוקה תמידית, משהו שישאיר את הלהבה בעולם, פתאום החיים שלך מקבלים הרבה משמעות, כי אתה מבין שאילולא אתה, ואילולא אני, הלהבה לא יכולה לשרוד בעולם הזה. הזוהר אומר לך בצורה מפורשת, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא, השכינה, לא יכולה לשרות בעולם אם אתה לא תחזיק אותה. משמע, אם אני לא יבצע את אתה שואל אותי, מה שליחותי? שליחותי היא מאוד פשוטה, זה מה שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אייכה. הקדוש ברוך הוא פונה לנו בשאלה ואומר, איפה אתה נמצא? מה זה אומר, איפה אתה נמצא? במה אתה עוטף את עצמך? האם אתה עוטף את עצמך בשמן זית זך כתית למאור? או שאתה עוטף את עצמך, כתוב במה מדליקין או במה מדליקין, יש את המשנה שקוראים אותה בליל שבת. במה מדליקין או במה מדליקין, יש דברים שאי אפשר להדליק איתם נר. נכון, זה חומר בעירה טוב, אבל הסירחון, ומה שזה מביא איתו, עדיף שהנר יכבה. או שואל אותך אדמו"ר הזקן, במה אתה שם בנר שלך? איזה חומר אתה שם? המעשה שיהודי עושה, בראש ובראשונה, יש לו משמעות אדירה. המשמעות האדירה שבזכות המעשה שלך, לשכינה יש מקום לשרות בעולם הזה. אילולא אתה תעשה חומר בעירה, השכינה לא תוכל לשרות, ואז זה פתאום הופך את כל התמונה. למה זה הופך את התמונה? כי לפני תורת החסידות, הבנו שנכון, העולם שלנו מקום נמוך, אבל בסוף הוא מוביל למקום מסוים. יש לו מטרה מסוימת. עכשיו, בעל התניא לא משנה את זה. הוא לא אומר לך, העולם הזה הוא לא פרוזדור, חס ושלום, זה כתוב בספרים, שהעולם הזה הוא פרוזדור, הוא איזשהו דרך לעולם, אבל אומר בעל התניא, לכל רגע שלך בעולם יש משמעות, לא בגלל מה שיקרה, בגלל מה שקורה עכשיו. לא בגלל איזשהו סוף. הסוף הוא טוב, הסוף הוא חשוב. מאוד חשוב להתרכז בסוף. אבל המעשה שאתה עושה עכשיו, ברגע זה, יש משמעות אדירה. כי בלעדיך השכינה לא שורת בעולם. תבינו מה על הכתפיים שלכם, שלנו. איזה משקל אנחנו עושים על הכתפיים כל יום. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני יודע שבשביל להתגלות בעולם, אני יצרתי מציאות שבשביל להתגלות בעולם הזה, אני מוכרח שאתה תישא על הכתפיים שלך, בנר שלך, שמן ופתילה, שיוכלו להחזיק אותי, ולכן, גם להחזיק את הגוף זה חשוב, אבל הפתילה חייבת להיות טבולה בשמן. יש ניגון מאוד מפורסם בחב"ד, הנשמה יורדת לתוך הגוף, וצועקת, וי וי. וי וי. מה זה וי וי? כואב לה. כמו שאמרנו, נשמה יורדת לעולם הזה, והיא לא רוצה. מסיים הניגון ואומר, ירידה זו, צורך עלייה, עד שכל זה הוא כדאי. ברגע שנשמה יורדת לעולם הזה, ומבינה, ומתבוננת, בתפקיד שלך, זה הפירוש כל יהודי הוא שליח. כל יהודי הוא שליח, נכון, אתה יכול ללכת לסין, להודו, לתאילנד, להדליק נרות. אבל אומר לך בעל התניא, מה עם הנר שלך? מה עם הנר שלך? האם אתה דולק? תתחיל עם השליחות שלך פנימה. השליחות שלך פנימה זה להיות נר לשכינה. ואם אתה לא עושה את שליחותך, אתה יכול להדליק הרבה נרות אחרים, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה את הנר הזה. ולזה הפירוש, כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. זה פרשנות קצת שונה, אבל במובן הזה שאומר, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן, אתה תמיד עדיין נר שמחזיק להבה. יכול להיות קצת שמן, הרבה שמן, אבל אתה תמיד צריך שהלהבה תמשיך לדלוק. כל עוד שהיא דולקת, אתה יכול להוסיף עוד שמן במכל, עוד שמן במכל, זה תלוי בך. אבל תדע לך שתמיד הלהבה דולקת, והקדוש ברוך הוא מצפה שתמלא את המכל בשמן, שיחזיק את הלהבה עוד יום. בשיעור הבא, אנחנו נבין למה דווקא הקדוש ברוך הוא בחר שהמצוות, והמעשה, זה יהיה השמן, זה עוד לא ענינו. אבל הבנו שקודם כל, למה הנשמה שלי ירדה לעולם? למשהו הרבה יותר גדול ממה שאני חושב. ואגב, הפירוש הזה של בעל התניא, הוא לא מחדד תפקיד כללי של עם ישראל, אלא תפקיד אינדיבידואלי של כל יהודי ויהודי. זה לא משימה כללית להחזיק נר אחד דולק. זה המון המון נרות דולקים, זה כל יהודי ויהודי בפני עצמו. אתה יכול להחזיק נר שהחבר שלך ממינך ומשמאלך לא יכולים להדליק אותו. כי אם אתה לא תדליק את הנר שלך, אף אחד אחר לא יעשה את זה בשבילך. מסופר על שיהודי הגיע פעם לרבי מלובביץ', יהודי מאוד מפורסם, היה מאוד
מעורה בתעשייה המדינית, בעשייה המדינית בישראל, קראו לו יהודה אבנר. הוא הגיע פעם לרבי, ואמר לרבי, רבי, אתה מדליק הרבה נרות. האם את הנר שלי גם הדלקת? אז הרבי אמר לו, אני לא מדליק נרות, אני מביא גפרור. אני אתן לך גפרור, עם הגפרור הזה תדליק את הלהבה. בסוף, אתה יכול לברוח מאוד מאוד רחוק, את הנר שלך, אף אחד לא ידליק במקומך. וזה מה שבעל התניא רוצה שתבין. את הנר שלך, את היכולת שלך, את היהודי שבך, לשאת את השכינה, שום דבר שבעולם לא יחליף. לא משנה כמה תלך רחוק. ולכן השליחות שלך בעולם מתחדדת הרבה יותר. כל רגע שהקדוש ברוך הוא נותן לך להחזיק את הלהבה הזאת, להחזיק את השכינה עוד יום בעולם, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני סומך עליך. כמו שאמר רבי נחמן לגבי יום הולדת, מה זה יום הולדת של אדם? זה יום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול להסתדר בלעדיך. עכשיו קיבלנו את ההבנה, מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא צריך שיהיה נרות, בהמשך גם נבין מה בדיוק המשל של נר, אבל נרות שצריכים לשאת את שכינת הקדוש ברוך הוא בעולם, ובלעדיך זה לא עובד. אז אם מסכמים את מה שלמדנו היום, נבין שבעצם יהודי כן יכול לצעוק. יהודי יכול להגיד כואב לי. יהודי יכול להגיד כואב לי, יכול לצעוק וי וי. יהודי יכול לצעוק וי וי. אתה יכול להבין שכואב לך. בעל התניא אומר, הכאב שלך הוא נכון, אבל הכאב שלך, אתה צריך לדעת את הצד השני. הצד השני זה שכל יהודי צריך לעשות עם עצמו חשבון נפש, ולשאול את עצמו, היקה. עד כאן להיום.